שלום לכולם וברוכים המצטרפים לשיעור מחול מודרני עכשווי, רמת בינוניים. היום נקיים שיעור מחול מודרני עכשווי, שכולל בתוכו תרגילי רצפה, תרגילי עמידה, קומבינציה שתסכם את השיעור ומשימה בסוף השיעור לקראת ככה השיעור הבא. זה שיעור בעצם שכולל בתוכו אלמנטים מתוך הטכניקה של המחול המודרני. ואנחנו בעצם בשיעור נרצה שקודם כל המטרה העיקרית תהיה ליהנות, ללמוד את היציבה הנכונה, לעבוד על גמישות וכוח, נכיר וניישם את האלמנטים מתוך המחול המודרני ונרצה להעמיק בהם יותר. הקומבינציה תהיה קומבינציה שתסכם את כל השיעור, ואנחנו בסוף הקומבינציה נרצה לשלב תנועה אורגנית שתהיה ריקודית, משוחררת וככה מהנה. אז בואו נתחיל לתרגיל הראשון שלנו, שהוא תרגיל רצפה. אז בואו נעבור אל הרצפה. ישיבת המוצא שלנו בתחילת השיעור תהיה כף אל כף, כך שהכפות רגליים אחת אל השנייה. הידיים יהיו מונחות על הקרסוליים ויש להם שם תפקיד. אני בעצם כנגד הרגליים זוקפת את הגב שלי מעלה. נרצה לשמור על קו חצי מכתר הראש, דרך הכתפיים, עצמות האגן ועצמות הישיבה. ובמקום הזה אני רוצה לצמוח כמה שיותר למעלה מזוקפי הגב, בעצם מהאזור של החוליות המותניות, לצמוח כמה שיותר למעלה. הרגליים תקפידו שלא יהיו קרובות מדי, מה שיגרום לגב שלנו להתגלגל לאחור, אלא יהיו במקום שהן קצת יותר רחוקות שמאפשרות לנו צמיחה מעלה. אז אנחנו נתחיל עם הראש, הוא יעבוד מטה, הצידה, מעלה, צד שני, סיבוב שלם, וחוליה אחרי חוליה עד למטה. ארבע ניות לפנים, שתיים, שלוש, ארבע, נגלגל חוליה אחרי חוליה חזרה אל ישיבת המוצא, יד לאחור, שבע, שמונה, נסגור ברך אל ברך ונפתח, נסגור ונפתח, עם אישור של הרגל, שש, שבע, שמונה, פעם שלישית ניישר את הרגל ונעבור חזרה אל הישיבה על עצמות המושב וניקח הקשתה צידית אל הרגל, שתי ספירות, רגע, נתפס לי פה, שתי ספירות מתיחה החוצה, אחת, שתיים, דרך המרכז, שלוש, ארבע, וניקח הקשתה, נוודא שיש לנו פוינט בשתי רגליים, נעלה עם האגן מעל הברך, נדחוף את האגן קדימה, ונחזור חזרה ברוורס את כל הדרך אל הישיבה, כף אל כף, והכל יתחיל לשמאל. אז בואו ניקח ראש, ושתיים, שלוש, ארבע, סיבוב שלם, שש, ונרד למטה, שבע, שמונה, שימו לב שהמרפקים חוצה, לא בפנים, ובחוץ. ארבע ניות, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ונגלגל חוליה אחרי חוליה, נרגיש את הישיבה בניצב, יד לאחור, שבע, שמונה. במקום הזה שאני בעצם נשענת על הידיים אחורה, אני רוצה שאצבעות הידיים יהיו מופנות כלפי האגן. לא שוקעת עם בית החזה, ההפך, סוקפת וסוגרת פנימה, לצד שמאל ולצד ימין, ומיישרת. פעם שלישית, פותחת את הרגל החוצה, חוזרת לישיבה שתי עצמות המושב, ולהקשתה צידית, שתי ניות להרחיק כמה שיותר רחוק קדימה אל ההקשתה, חזרה דרך המרכז את כל הדרך אל כף אל כף, ונסיים כשהידיים יעזבו את הרגליים, הגב יצמח מעלה והידיים יהיו בעמידה ראשונה. אז בואו ניקח מההתחלה עם המוזיקה ביחד איתכם, מוכנים? גב צומח למעלה, בטן אסופה, בית חזה פרוס, מבט קדימה, ראש עובד, התחלנו ראש, ימי, מעלה, הצידה, סיבוב שלם, וחוליה אחרי חוליה מרפקים החוצה, ארבע ניות, ולגלגל חוליה אחרי חוליה, יד ימין לאחור, בית חזה זקוף, and go. עם אישור של רגל, להגיע למקסימום מתיחה בכפות הרגליים. ומתיחה אל הרגל הצידה, לא לנתק את עצם המושב מהרצפה, ודרך המרכז, אגן דוחף קדימה, חזרה, לפתוח חזרה לכף אל כף, והכל יתחיל לצד השני, התחלנו ראש, הצידה, מעלה,
וסיבוב שלם. חוליה אחרי חוליה. ארבע ניות. לגלגל חוליה אחרי חוליה. ויד אחרי יד. לסגור לצד שמאל. ולפתוח. ברך מעל ברך בדיוק. עם אישור של הרגל. והרגל נפתחת. ישיבה סקופה. שתי ניות להאריך את המותנית. ורחוק קדימה. עלייה אגן דוחף קדימה, פוינטים ברגליים. חזרה. ולסיום. גב צומח למעלה. ידיים בראשונה. וסיימנו. אוקיי, עבודה טובה. אנחנו נמשיך לעוד תרגיל רצפה, שבעצם יכיר לנו עוד ישיבת מוצא, שנקראת ישיבה שלמה. ישיבה שלמה היא ישיבה שהרגליים שלי ישרות לפנים, הגב שלי צומח למעלה ומתקיים 90 מעלות בין פלג גוף עליון לפלג גוף תחתון. אז אנחנו נתחיל בכף אל כף ונחמם את הגב התחתון. יש לי גל גדול לפנים עד למעלה. יש לי פה את הסטרנום, שזו עצם בית החזה. בזמן הגל אני ארצה להגיע לשיא שהסטרנום מביט מעלה. שהעצם מביטה מעלה. עוד אחד כזה. שני גלים לפנים וברוורס גל אחד. חזרה. ידיים מעבר לראש. מגיעה עם הידיים לצידי הכתפיים. רק שאתה צידית לצד ימין אל המרכז. אל תעלו את הכתפיים, תשמרו אותם נמוכות. צעד שני. והגעתי, הרגליים נסגרות אל הישיבה השלמה. אני צומחת מעלה ככל שהידיים יורדות. יש לי פלקס ברגל ימין, לעבור דרך הקרית פוינט, שתי רגליים, שש, שבע, שמונה, לוקחת מתיחה לפנים, ארבע ניות, שתיים, שלוש, ארבע, תקפידו לא לכופף את הברכיים בזמן המתיחה, ולגלגל חוליה אחרי חוליה, הידיים מחליקות על הברכיים, דרך הישיבה המזרחית אני עוברת אל עמידת השש. בעמידת שש אני בודקת שיש לי כתף מעל שורש כף יד ועצם אגן מעל ברך. בתוך המקום הזה אני עושה כימור. אני בעצם אוספת את הפופיק לתוך החוליות המותניות של הגב ומקמרת את הגב כמו חתול. חוזרת חזרה לניצב, שהניצב שלי הוא בעצם הקו הישר ולא הקשתה. אז תקפידו במקום הזה לחזור בדיוק לקו הישר. ועוד כימור, לוקחת את האגן לאחור, מעריכה את החוליות של עמוד השדרה. מגלגלת חוליה אחרי חוליה, גל גדול לפנים, היד הקרובה למסך יוצאת לאחור, ואני יורדת עם שוק של רגל ימין קדימה, אוספת את הרגל האחורית לכף אל כף, והכל יתחיל לשמאל. אז בואו נכניס את זה קצת יותר לספירות. שבע ושמונה. גל גדול, מעלה. עוד אחד, להגיע. חזרה, חמש. שש ידיים, שבע ושמונה, הקשתה צידית, מרכז, שלוש, ארבע, רגליים וידיים נסגרות לישיבה שלמה, אני צומחת מהגב התחתון ופותחת ידיים. פלקס ברגל שמאל, פלקס ברגל ימין, שתי רגליים, שש, שבע, שמונה, בא לפנים אל המתיחה, ארבע ספירות, שלוש, ארבע, מגלגלת חמש, שש, עוברת אל עמידת השש. לוקחת כימור, פנימה, על ארבע ספירות, שלוש, ארבע, רליס, חמש, שש, שבע, שמונה. לפעמים יש לנו טעות להשאיר את הראש פנימה, אז תקפידו שהוא יהיה בהמשך של הגב. ועוד אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אל תנוחת המנוחה. מגלגלת חוליה אחרי חוליה, ועכשיו אני לוקחת גל גדול קדימה. בואו נשתמש בדימוי של קערה שיש לי כאן בין שתי הברכיים, ויש בה צבע. אני רוצה בעצם בזמן הגל, לצבוע את הפרצוף שלי בקו שחוצה לי את כל הגוף במרכז. אז אני אטבול בקערה את המצח ואז את האף ואז את הסנטר ואז את בית החזה, וככה אני אגיע לגל הגדול עד שאני הולכת לאחור. נא להישען על כל כף היד ולא על האצבעות, מסוכן שלא תשבר לנו אצבע. מעבר דרך הרביעית לסיום בכף אל כף, נגיע לראשונה, דרך הראשונה לחמישית ונסיים. מוכנים עם המוזיקה ביחד איתי. חמש, שש, שבע, התחלנו. חזרה ברוורס, ידיים מעבר לראש, אתם נהדרים, הקשתה צידית. אחת, מרכז, שלוש, אין, רגליים נסגרות, גב צומח למעלה, פלקס ברגל ימין, דרך הקרית לעבור.
שתי רגליים, קרית פוינט, מתיחה לפנים. ונגלגל חוליה אחרי חוליה, אל הכימור. פנים, רליס. פנים, אל החום. לגלגל, מעל. גל גדול. מעבר, דרך הרביעית, הכל יתחיל לצד השני. גל גדול. חזרה. מעבר לראש, אקסטה צידית. לא לנתק הגל מהרצפה. רגליים נסגרות. פלש. גל. רגל שמאל עובדת. שתי רגליים. ולא לשכוח את הגב עוד לצמוח, לצמוח. כל הכבוד, לשחרר. נגלגל חוליה אחרי חוליה. מעבר. כימור, פנימה. אין רליס. כימור. ולחום. גל גדול. ולסיום ידיים דרך הראשונה, עולות לחמישית, ולהחזיש שם רגע אחד, להרגיש שהשכמות מטה, שהבטן התחתונה אסופה מעלה, פנימה ומעלה, ולשחרר. אוקיי, נהדר, אנחנו עוברים לעמידה. התרגיל הבא שלנו הוא חימום הגוף בעמידה. רגע לפני שנתחיל לעבוד בעמידה, ננסה להבין ככה את עמידת המוצא שלנו בעמידה. מאיפה אנחנו בעצם רוצים להתחיל את התנועה. אז אנחנו נרצה שכל הבעונות של כפות הרגליים יהיו פרוסות על הרצפה. כשאני אעשה פליה, הברכיים לא ייכנסו פנימה, אני ארים את הקשתות בכף הרגל וישמור את המגע של הבעונות ברצפה ושל העקב ברצפה. אני אגלגל את השכמות לאחור, הצוואר יהיה ארוך, הבטן התחתונה תהיה אסופה פנימה, ועצם הזנב יסתכל מטה. כאילו עצמות הישיבה שלי בעצם לא רוצות להסתכל לאחור, אלא ככל שאני מרימה את הבטן, ככה עצם הזנב יורד לכיוון הרצפה. אז אנחנו לוקחים ראש שעובד, הצידה ומרכז, הצידה ומרכז, על פליה, הצידה ומרכז, והיד מהצד אוספת מעלה. יד שנייה, אחת ושתיים, לשחרר לפנים, ארבע, סיבוב שלם, לרלווה בלנס, ידיים נפתחות על פליה. אני לוקחת הקשתה צידית למרכז גב עגול, לא לצנוח למטה, לשמור את הידיים מקבילות על הרצפה. צד שני ומרכז, פעמיים פליה עם גב עגול, שש ועוד אחד, שבע, שמונה. הגוף יתארך אל הטייבל סטרץ' שתכף נדבר עליו. יש לי דמי פליה אחד ליישר, ידיים באות לפנים דרך האורך של הגב וההטיה, אני יורדת עד למטה, פליה ועולה חוליה אחרי חוליה. קואורדינציה של כפות רגליים וכתפיים, אני לוקחת דרך הפוינט סוגרת ופותחת וסוגרת ופותחת, מעלה פסה בבת אחת, ועכשיו האגן שלי נמצא בדיוק מעל העקב. אני הולכת לצאת לאוף בלנס, אז אני רוצה לפתוח להי רליס ולתת לאגן לנסוע הצידה עד שאני מגיעה, ושוב לפסה דרך האוף בלנס וירדתי, ושוב פנימה ופנימה, פתח ופתח, סגור וסגור ופתח ופתח, אוספת לפסה, פסה, אוף בלנס, יורדת, ועוד אחד פסה, אוף בלנס, יורדת. אוספת הכל למרכז והכל יתחיל לצד השני. אז דבר אחד שאני רוצה שנתעכב עליו הוא הטייבל סטרץ'. טייבל סטרץ' זה בעצם מנח של גב שולחן. כמו שיש לי את היחס בישיבה שלמה של פלג גוף עליון ב-90 מעלות לפלג גוף תחתון, גם בטייבל סטרץ' אני ארצה לעשות את זה כשאני עומדת. אז כשהגעתי לכאן, אני פותחת החוצה, ואז אנחנו צריכים להיזהר מכמה דברים. האחד, לא לקחת משקל אל העקבים, אלא כמה שיותר משקל אל הכריות לפנים, קדימה. הידיים לא יעלו, אלא יהיו בדיוק לצידי הכתפיים. הבטן התחתונה תמלא לי את הקשת של הגב התחתון, אבל מתוך המקום הזה אני ארצה להאריך לא יותר מדי. אז להאריך למקום של רליס. והראש תמיד יהיה בהמשך, אז אני חושבת על שני קודקודים, על כתר הראש ועל עצמות הישיבה שמתארכים לצדדים ויוצרים לי את השלם הזה. אוקיי, אז ניקח את זה לצד שמאל, רגע לפני שנעשה את זה ברצף עם המוזיקה. אז יש לנו לשמאל, מרכז, ימין,
מרכז עם פליה, יד אוספת, יד שנייה מצטרפת לתוך שחרור, סיבוב שלם לאחור, ידיים נפתחות, אני על פליה, הקשתה צידית, לא לתת לאגן לנסוע, לשמור אותו במרכז, הקשתה צידית למרכז, הצידה ולפתוח גב עגול, ועוד אחד, והכל נפתח לפנים אל הטייבל סטרץ', להרגיש את האורך, את המשקל קדימה, ידיים, יש לנו דמי פליה אחד, ידיים יבואו לפנים ורחוק קדימה לפליה, ועכשיו אני מתחילה עם רגל שנייה, סוגרת וסוגרת, הכתפיים הולכות לאחור, ועכשיו היד נפתחת ישר, סוגרת וסוגרת, פותחת ופתחת, אוספת, אוף בלנס, אנד, הגעתי, ועוד פסה אחד, אוף בלנס, והגעתי, וזה יחזור פעמיים, 3, 4, 5 ו-6, 7, 8, פסה אוף בלנס, פסה אוף בלנס, וסיום אני אוספת לעמידה מקבילה ברוחב האגן, ואני עולה לרלווה ויורדת, הידיים יבואו לפנים, אני אחזיק בלנס, כשאני אבדוק שאני בעצם לא בורחת לבוין הקטנה בכף הרגל. אני ארצה לשמור שכל המשקל יהיה פרוס על כל הבעונות. אז אני עולה לרלווה ושומרת את הבלנס בדיוק במרכז. מתוך המקום הזה אני אוספת בטן חזקה ומאתגרת את היציבה שלי. שולחת יד כבדה למטה ועוד אחת ושתי ידיים ונשארת ופותחת לאט לאט. וזה סיום התרגיל. אז בואו ניקח את זה עם המוזיקה ביחד איתכם. בבקשה. אז כבר עכשיו גלגלו שכמות לאחור, בטן אסופה, עצמות הישיבה מטה, צוואר ארוך, התחל. מרכז. על פליה. ויד אוספת מלמטה. עבודה טובה חברים. מוכנים לשחרר? דם. ולמעלה, סיבוב גדול. ידיים נפתחות על הצדדים לפליה. הקשתה צידית. פעמיים דמי פליה גב עגול, ידיים לחמישית, טייבל סטרץ' לפנים, דמי פליה, ידיים באות קדימה להאריך עד למטה גב ארוך, דרך הפליה אני מגלגלת ותרקדו, עבודה טובה, and up, off balance, and לעלות out, עוד אחד כזה. אל הצד השני, מרכז, על פליה, ואני אוספת מלמטה, יד שנייה, שחררו הכל, דאם, סיבוב רלווה גבוה, ידיים נפתחות פליה אל הקשתה, דמי פליה, ידיים עולות לחמישית, אל הטייבל סטרץ' להאריך גב, דמי פליה להעמיק את המתיחה. דרך הפליה לעלות, ואנחנו סוגרים ופותחים. עבודה טובה חברים. לסגור רגליים, לעמידה מקבילה, ואנחנו עולים לרלווה, מעלה. ולהחזיק בלנס בטן אסופה, יד כבדה למטה. נבדוק שאתם לא בורחות לזרת. ורק לפתוח, ולרדת בשליטה. אוקיי, שחררו רגע, קחו רגע אחד לנשימה. ואנחנו עוברים לתרגיל הבא שלנו. תרגיל פליה. אז בתרגיל פליה נרצה שאיכות התנועה תהיה קצת אחרת. כאילו אני עושה את התנועה שלי בתוך איזה צנצנת דבש. זה אומר שאני צריכה שתהיה איזושהי ניגודיות בתנועה. ככל שאני יורדת, יש לי איזה משהו שצומח למעלה, מנגד. אז אני לא מכופפת ומיישרת. אני משתמשת בשרירים העמוקים שלי לתנועה. אוקיי? עוד דבר חשוב שאני רוצה ש... נדבר עליו, זה עניין הארבע נקודות. יש לי שתי כתפיים, שתי עצמות אגן, ואני רוצה שהארבע פנסים האלה יהיו מהירים לפנים, או למקום אחר. אבל אני לא ארצה שהיחס ביניהם ישתנה, אלא אם כן,
יש מקום שאני באמת מבקשת את זה. אז עכשיו, נתחיל בעמידה מקבילה, צד ימין. שלושה רבעים. אחת, שתיים, שלוש, ישר. שתיים, שתיים, שלוש, פתח. גב עגול. עלה, רלווה, לפתוח. דמי פליה. גרנד פליה. לא לשבת, לא לשחרר. להחזיק עם הארבע ראשי. את הגרנד פליה. יד אחרי יד עולה אפ למעלה. ולרלווה. המרפקים ייכנסו מבפנים לתוך שחרור ושחרור. לפסה, כמו שהיה לנו קודם, דרך האוף בלנס אני יורדת. את הארבע פנסים שלי אני משנה עכשיו. את הארבע פנסים אני משנה לכיוון הרצפה. אני לוקחת דבלופה ביד ומייצרת 180 בין כף יד לכף יד. וסוגרת. שולחת את הרגל הקדמית לאחור אל המשולש, ובעצם רוצה שהידיים יתחסו את הרצפה וליצור משולש בגוף. דרך הרלווה, אני מגלגלת חוליה אחרי חוליה, ואני עוברת אל הפלנק, ושוב דוחפת אל המשולש לאחור. הרגל שהייתה לפנים חוזרת חזרה. אני לוקחת מתיחה ברביעית, מתיחה לפנים, דמי פליה ומגלגלת חוליה אחרי חוליה. לוקחת רגליים בטרן אאוט. הכל יתחיל בדיוק אותו דבר בעמידה ראשונה לצד שמאל. אז יש לנו דמי פליה לישר, דמי פליה לישר, גב עגול, מעלה, רלווה ולרדת. דמי פליה, גרנד פליה, עוד יותר לסובב רוטציה של הירכיים, גרנד פליה, עד למטה. יד שמאל עכשיו תוביל, יד אחרי יד לרלווה. שימו לב, ברלווה אני משנה לפרללה, העקבים ילכו מאחורי העקבים. עקבים ילכו מאחורי האצבעות, ואני משחררת מהמרפקים החוצה, החוצה, דרך פסה, אוף בלנס, ירדתי. שיניתי את הארבע פנסים, ואני בלנג'. תקפידו בתנוחה הזאת שיש לכם 90 מעלות בין שוק לירך. זה אומר שהברך מעלה עקבים. היד מטפסת דרך הדבלופ למעלה, ואני סוגרת. הרגל הקדמית מצטרפת לאחורית אל המשולש, ואני רוצה שבעצם עצמות הישיבה שלי, הסתכלו מעלה לתקרה, ושהבטן התחתונה תרצה לגעת בירכיים. דרך רלווה, מגלגלת חוליה אחרי חוליה, מגיעה. חוזרת חזרה, הרגל נכנסת לפנים, רגל שמאל, מיישרת למתיחה ברביעית, מיישרת מתיחה למרכז של ההמסטרינג, דמי פליה מגלגלת חוליה אחרי חוליה, ושוב טרן אאוט, אני בעמידה שנייה. יד ימין עובדת, ונפתחת. שלוש, ארבע, גב עגול, חמש, שש, רלווה, שבע, שמונה. דמי פליה, גרנד פליה. יש לי כאן פעמיים גרנד פליה, פעם שנייה הידיים ילכו החוצה, ואז אני לוקחת. העברת משקל, מרכז העברת משקל. אני בטילט ותכף אני אסביר. גרנד פליה ופותחת. מעבירה משקל, מרכז, טילט, מרכז ופותחת. רלווה בלנס לסיום. עם הסטרנום שמאירה את התקרה ולשחרר. אז לגבי הטילט, יש לנו בעצם במכון מודרני הבדל מאוד משמעותי בין הקשתה לבין טילט. אני אסביר את זה על הרצפה, אני חושבת שההסבר דרך הרצפה מאוד קל להבנה. כשאני לוקחת הקשתה צידית, בעצם יהיה חייב להיות צד אחד ארוך יותר מהשני. הצד הזה ארוך יותר מהצד הזה, אוקיי? כשאני לוקחת טילט, אנחנו רוצים לשמור על יחס זהה של צידי המותניים. כדי שאני אצליח ליישם את זה, אני חייבת לנתק בסיס אחד מהרצפה. אז זה ייראה כך, אוקיי? אותו דבר בעמידה. כשאני עולה לטילט, בואו נתחיל קודם מהקשתה, אז כשאני עושה הקשתה, יש לי צד אחד ארוך יותר מהצד השני. אבל כשאני עולה לטילט, אני רוצה לשמור על יחס זהה של המותניים. זה אומר שעצם הישיבה שלי לא נשארת באותו יחס. שני הפנסים עוברים להיות בהטייה הצידה. כתוצאה מזה, גם הגב, אוקיי? אז בדרך כלל יש טעות נפוצה כשאנחנו עושות טילט והמשקל הוא מאוד על העקבים, ואז זה ייראה מאוד כבד. אנחנו לא רוצות להגיע לזה, אנחנו רוצות שהמשקל יהיה מאוד על הכריות, מאוד כליל מעלה, ואז הכריות של הרגליים דוחפות. אני דוחפת, מרכז דוחפת, מגיעה לגרנד פליה, פותחת, אז להיות מאוד כלילות שם, מרכז אנד, להגיע ולפתוח. אז בואו ניקח ביחד תרגיל פליה עם הרבה נשימה ושחרור, בבקשה. בטן אסופה, עצם זנב במקום. שכמות מגולגלות לאחור, חמש, שש, שבע, התחלנו.
גב עגול. רלווה גבוה. אנחנו יורדות לגרנד פליה בשליטה. אני יורדת וצומחת למעלה. יד אחרי יד. רלווה גבוה ואני משחררת פנים. לפסה, אוף בלנס. ארבע פנסים משתנים. יד בדבלופה. אל המשולש. דרך הרלווה, חוליה אחרי חוליה. חזרה למשולש. רגל בעלי פנים בלנץ'. אל המתיחה. And turn out. הכל בראשונה לשמאל. תהיו בקשר עם הנשימה. And שחררו לפנים. רלווה גבוה. הכל נפתח. אל הגרנד פליה. ולהחזיק את הגרנד פליה. יד אחרי יד. לרלווה לשנות פרלל. פסה אוף בלנס. אל המשולש. דרך הרלווה חוליה אחרי חוליה. וחזרה. רגל בעל המשולש. לפנים ללנץ'. אל המתיחה. עמידה שנייה, יד ימין עובדת. פתח. גב עגול. רלווה בלנס. דמי פליה. גרנד פליה. ועוד אחד, ידיים יבואו בעדן מלמעלה ללמטה. אל הטילט שלנו. הופ, רלווה בלנס, היי רליס, ולשחרר. אוקיי, אז זה הזמן קצת לשחרר את הרגליים וגם את הידיים, ולקחת נשימה עמוקה לקראת התרגיל הבא. אנחנו בתרגיל כפות הרגליים, אז הארבע פנסים שדיברנו עליהם קודם, הם בעצם מאוד רלוונטיים לתרגיל הזה, כי כשאני מעבירה את המשקל שלי לרגל אחת, אני רוצה שרגל עבודה תעשה עבודה משמעותית, ולא שאני אשקע לתוכה, אלא שאני אשאיר אותה בדיוק באותו גובה, ואפילו יעבוד יותר ויצמח מעלה. אז יש לי. רגל ימין עובדת. קרית, לדחוף לפוינט. קרית, ולסגור. לפוינט, סגור, פוינט, סגור. קו דה פיה, פסה, קו דה פיה. להוריד, תונדו דרך קרית פוינט, לסגור, מעבר לראשונה. שימו לב שכל הבעונות באות במגע עם הרצפה, משתפשפות והכל פותח, נפתח בעצם לטרן אאוט. רגל שנייה עובדת, קרית, פוינט, קרית, סגור, אפ, פוינט, קו דה פיה, פסה, קו דה פיה, להוריד, תונדו ולסגור. אותו דבר בדיוק, פעמיים, קו דה פיה, פסה ותונדו, אותו דבר הצידה, קרית, פוינט, קרית, סגור, פעמיים, קו דה פיה, פסה, קו דה פיה, להוריד, תונדו, סוגרת. חלק ראשון. נגמר, חלק שאני מתחיל, הידיים באות לצדדים. אז יש לי לדחוף יותר גבוה. אפ למעלה, הכי גבוה, ומעבר צד שני. לדחוף אפ, אין יותר גבוה, הכי גבוה, מעבר ידיים עולות. עכשיו אני חושבת על לעלות את הברך כמה שיותר גבוה לכיוון האוזן. אז יש לי התקדמות, קדימה, דרך הרביעית, 2, 3, 4 ולאחור, 5, 6, 7, לאחור רק 3 פעמים, פתחתי, יש לי תונדו לפנים והצידה, עם ז'טה, להצית את הרצפה, ואותו דבר בצד השני, תונדו, ולהצית, 7-8, אני משחררת הכל, עד למטה ופותחת, עד למטה ופותחת. למרכז, שימו לב מה קורה עכשיו, האגן בלפנים, לתוך שחרור, סיבוב של הידיים ומעלה. אני משחררת 3 פעמים קדימה, בפעם השלישית אני לוקחת ידיים לאחור אל הרלווה, ואז יש לי שחרור קדימה למרכז, הצידה למרכז, ושוב קדימה והצידה, מסיימת רלווה בלנס. בואו ביחד איתי, תרגיל כפות רגליים ותונדו. בבקשה. 5, 6, 7, 1. לפוינט. קו דה פיה,
תעמדו לפנים, מעבר, רגל שנייה, ולדחוף, חוצה, קודי פיה. תעמדו, אין קלוז. קודי פיה פסה. רגל ימין. קודי פיה פסה. חלק שני, אני דוחפת, מה? יותר גבוה, הכי גבוה, מעבר. ידיים לפנים, להתקדם אליי. ורק שלוש לאחור. ותה בימין. סליחה, קודם תונדו ואז תדה. יתה. רגל שנייה, תונדו. ואז יתה. משחרר את הכל מטה. ופתח. אגן בלשכנים, שחרור קדימה, ומשחרר את מטה. עוד אחד. סיבוב שלם. רגל ימין לפנים, לשחרר קדימה. והצידה. רגל שנייה. אפתח. עלה לרגל ובלנס. ולשחרר. אוקיי. אז אנחנו מתקרבים לסוף השיעור, ואנחנו הולכים אל התרגיל המסכם שלנו, שהמטרה שלו זה לשלב בצורה אורגנית את כל התנועה של האיברים במרחב, לצד המתודיקה והטכניקה שלמדנו. אז אתם תראו כאן הרבה אלמנטים מתוך השיעור, ואתם מוזמנים ללמוד את הקומבינציה ביחד איתי. אז יש לנו. מתחילים פתוח ברגליים. יש לנו. לסגור ולסגור. לפתוח ולפתוח, פסה, אוף בלנס, הגעתי. אני מחליפה רגליים, מגיעה, סיבוב מעל הראש, נועלת. אז מה היה לנו כאן? קצת מורכב, אבל אתם מסוגלים, אני יודעת. אז יש לנו. סגרתי וסגרתי, בדיוק מהתרגיל הראשון של, השלישי שלנו. עליתי לפסה ויש לי אוף בלנס 7-8. מה שקורה עכשיו, רגל ימין מחליפה מקום עם רגל שמאל. הופ, שני צעדים קדימה. הידיים עושות סיבוב משמאל לימין. רגע, בוא נראה שאני לא טועה. כן, מימין לשמאל. אז אני לוקחת את הידיים מהמקום הזה לפה, ואז משנה כיוון. מעל הראש, נועלת. נועלת את הידיים לצד שמאל. אז בואו ניקח את זה שוב, מהאוף בלנס, ירדתי. הידיים באות מימין. מימין לשמאל, שני צעדים, עכשיו שאני מתחילה לעלות לרלווה, הידיים עושות סיבוב מאוזן שמאל לאוזן ימין ונועלת, אוקיי? סיימתי, יש לי שתי ספירות אוף בלנס, עד שאני מגיעה אל הלנץ'. מחכה, 1, 2, 3, היי רליס, לוקחת סיבוב מאוזן שמאל לאוזן ימין, מטה, עושה פאד גורה ברגליים, מחליפה, מכניסה, 3, עולה, פותחת 5, 6, 7, 8. אז בואו רגע רצף של עד כאן. היה לנו לסגור ולסגור, לפתוח ולפתוח, פסה אוף בלנס 7, 8, להחליף 2, 4, 5, אוף בלנס 6, 7, 8, וחגה 1, 2, 3, מעלה, סיבוב 6, 7, 8, פאדה בורה ברגליים 2, 3, גב עולה, פותחת 5, 6, 7, 8. יש לי גל גדול, בדיוק כמו בתרגיל רצפה שלנו. עוברת לאחור, מכניסה את שוק שמאל לפנים. עולה קדימה עם מבט אליי, הולכת 4 צעדים מסביב, 2, 3, 4. פותחת ארוך, משחררת למטה. עולה אל הטילט שהיה לנו קודם, ושוב משחררת קדימה. סיבוב של הידיים, הופ. לרלווה על 4 ספירות איתי, 3-4. פאדה בורה לאחור, 1, 2, 3, 4. צעד, ואני נותנת מכה לאגן וזורקת את היד. אז יש לי touch and go, end, ומסיימת. בואו נכניס את זה קצת לקצב. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5.
שבע, וואו, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, עלה, חמש, שש, שבע, שמונה, גל גדול. לאחור, מעבר, מבט, סיבוב, ארבעה צעדים מסביבכם, פותחת שתיים, סוגרת ארבע, משחררת אל הטיל, ועוד אחד, סיבוב שלם לרלווה על ארבע ספירות, שלוש, ארבע, פאדה בורה, אין צעד, כיף, מבט, וסיימתי. אז קחו רגע אחד של נשימה, ואנחנו כבר מתחילים. אוקיי, אז בואו ניקח את זה, בבקשה. אז זה הקצב, גו, גו, טה, טה, עלה, טה, טה, טה. מוכנים? חמש, שש, שבע, גו. תהיו מוכנים, חמש, שש, עוד פעם אחת, התחלנו. עבודה טובה חברים, היה לי מאוד כיף איתכם. המשימה שלכם לשבוע הבא היא לקחת את הקומבינציה ולבצע אותה לצד שמאל. ביי ביי, עד כאן.